מה קורה אנשים, כאן הלל פרלוי, וברוכים הבאים לפרק חדש ונוצץ של שאלות ותשובות. לא נטשתי את הסדרה הזאת, אין לכם מה לדאוג. אז בואו נתחיל. אם היית בת, מה היה קורה? העולם היה משלשל אותי החוצה, אשכרה. הייתי אונסת את כולם, מה יש לכם? האם הטמטום בא מעדן הברג'ל, או שעדן הברג'ל בא מהטמטום? הטמטום בא מעדן ג'רבי, חברים. נחשו מי אלה היום תמונה לפייסבוק. או קוץ' קוץ'ו, או קוץ' קוץ' פוק. קוץ' קוץ'. אם אדם קם בבוקר ומרגיש שהוא אים, הוא מתחיל ללכת? אם אני מזיין, מה הצבע התחתונים שלך? בואי. הלל, האם אתה אוהב פוקימון גו? פיקצ'ו! לא מאמין! פיקצ'ו! צלם את זה רבוק! יש לך פורנו? צבים? שלום, אני צרפתי בן זונה! הלל, אתה יודע שיצחק צחק צחוק מצחיק וכולם צחקו מהצחוק הלא מצחיק שיצחק צחק צחוק למה לא העלית הרבה זמן סרטונים? יש הרבה דברים שאתם הצופים שלי לא יודעים עליי. בעתיד אני אעלה סרטון על כל הדברים האלו ואני אתן לכם הסבר ספציפי על כל הדברים שעברתי בחיים שלי, אבל אני בחיים לא אפרוש אולולו אח שלי. אולולו אח שלי, אולולו. שחק קולוקו? ואחד, שתיים. מה מצב חברים, כאן אני ראיתם ל-HD גיימר. מה מצב חברים, הגעתם ל-HD גיימר, למה גיימר? מה מצב חברים, הגעתם ל-HD גיימר, ישראל? מה מצב חברים, הגעתם ל-HD גיימר, ישראל? והיום אנחנו הולכים לשחק איקולוקו. היום אנחנו הולכים להיכנס לאיקולוקו. מה מצב חברים, הגעתם ל-HD גיימר? מה הוא גם לגעתם? החולשות בעולם, אני בפסר בזר הריח. היום אנחנו הולכים לשחק בהרבה מצד השפות, אתה יודע? אנגלית. אבל איקולוקו. פוי. אין פיק פלק עם טרונקופה. מה אתה אוהב לעשות בחיי היום יום שלך חוץ מיוטיוב? זאת שאלה יפה. אני אוהב לנגן, אני אוהב לראות פורנו, אני אוהב לנגן, אני אוהב לראות פורנו. יא. אוהב לנגן ולטפות בפורנו, אוהב לטפות בפורנו ולנגן. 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 למה אתה פוזל? מה? אני לא פוזל, יא בן זונה. טוב, זה היה שאלות ותשובות של היום, חברים. מקווה שנהנתם. אם אהבתם, תנו את הלייק, תנו את הסאב, ואני ממש יותר אחר. כאן היה הלל פרלוי, ויאללה ביי.